אז אני יונתן, למי שלא מכיר, אני מניח שכל מי שפה מכיר, אני מהמועדון היאכטות סי טיים, ואנחנו נדבר היום על תקנות למניעת התנגשות בים, שהיה מפתה מאוד לקרוא לזה הרצאה בנושא חוקי דרך, אבל בכוונה לא קראתי לזה ככה, כי אני חושב שאחד השגיאות שאנחנו עושים פה קצת עם השיטה של הלימוד בארץ למשית 30, שאנחנו מתרכזים בפרק של חוקי דרך, בנושא של האורות וזיהוי הסירות, והיום אנחנו דווקא נפנה למשהו קצת אחר, לכיוון קצת אחר. זאת לא חזרה על אורות וצורות וזיהוי כלי שיט, ואני מיד תראו גם למה. טוב, אז אנחנו מתחילים. אתם רואים את המסך שלי? יופי. אז ככה, אני בכוונה שוב חוזר לדבר הזה, שכל מי שלמד לקורס משית 30 או לומד למשית 30 מכיר את הפרק הזה בחוברת שמפחיד את כולם, שאמורים לזהות על פי האורות איזה סירה או איזה אונייה עומדת מולנו או מפליגה מולנו, ומי אמור לפנות למי את הדרך, ושטעות בשאלה כזאת יכולה להכשיל מבחן. אני בטוח שיש פה מישהו, אנשים בקהל שזה אפילו קרה להם, או בטסט המעשי שיושבים בכרטיסיות הסליחה המטופשות האלה. עכשיו, לא שאני מזלזל יותר מדי בצורך בזיהוי, אני רק חושב שהדגש שנותנים לזה במשית 30 הוא כל כך מוגזם, ואתם תראו בהמשך למה. מה גם שאם משווים לטקסטבוק של בתי ספר מקבילים בעולם, רואים שזה מקבל משקל הרבה יותר קטן לעומת שאר התקנות שדווקא במשית 30 כמעט לא נוגעים בהם, וחבל, כי בסופו של דבר התאונות בעולם קורות, אבל מכל התאונות שאני חקרתי ועברתי, ואנחנו נראה גם תיעוד שלהם, אף אחת לא קרתה כי לא זיהו איזה כלי שיט מולנו. הסיבות לזה הן הרבה יותר בסיסיות, ואולי דברים שנראים יותר אלמנטריים גורמים בסוף לאוניות להתנגש אחת בשנייה. אנחנו רואים פה איזשהו קטע, איזשהו ציטוט מתחקיר של תאונה שאנחנו נעבור עליה עוד מעט. אז בעצם אנחנו רואים פה ציטוט מתיאור האירוע של איזושהי ילדה שהייתה על סיפון של אונייה אחת שנקרא סטוקהולם, אנחנו ניגע בתחקיר של האירוע הזה, שהתנגשה באונייה בשם אנדריה דוריה בשנת 1956, ומספר אנשים נהרגו שם, אנחנו גם ניגע בזה, אבל היא מצאה את עצמה פתאום ברגע אחד על סיפון של אונייה אחרת, והיא לא יודעת איפה היא נמצאת בכלל. ואתם רואים פה למטה, I was on the Andrea Doria, she told the astonished Stockholm sailor who found her. Where am I now? שלדעתי זה מטורף לחשוב שמישהי עברה מאונייה לאונייה בגלל תאונה, והשאלה איך היא צריכה להופיע ברשימת המפליגים. טוב, אז מה בדיוק קרה פה? הסיבה, אני אנגן את הוידאו בטלוויזיה שמאחוריי, פשוט כי הוידאו פחות קופץ ככה. אז עכשיו אנחנו רגע נעבור למסך הגדול של הטלוויזיה שמאחוריי, ואני אתאר לכם מה קרה באותו אירוע, ומשם אנחנו נתגלגל בעצם לתקנות ולחוקים. אוקיי, אז אנדריה דוריה הייתה אונייה שנבנתה, היא הייתה קרוז שיפ ענקית, הכי מהירה בתקופתה, אונייה איטלקית שעשתה את הקו בין אירופה לאמריקה, הפליגה מאוד מהר, הייתה הכי מהירה, לקחה אלפי נשים על הסיפון שלה, ובאותו מסע, אנחנו מיד נראה את המפה, היא יצאה לדרך מאירופה, מיד אנחנו נראה את המסע שהיא יצאה לה, והנה, אז היא יוצאת ככה, היא יוצאת באזור גנואה באיטליה, מפליגה לכאן, כאן בצרפת, אוספת כמה מאות אנשים, ממשיכה בדרכה לנפולי, אוספת את רוב הנוסעים, משהו כמו 700 ומשהו אנשים, משם לגיברלטר, עוד כמה, זה 60 איש עולים פה, ומפליגה כאשר היעד הוא ניו יורק, במסלול שהוא די ידוע וחוזר על עצמו. באותו זמן, לקראת ההגעה שלה, יוצאת אונייה בשם סטוקהולם, אונייה שוודית, מניו יורק וחזרה מזרחה לאירופה. היא הרבה יותר קטנה, משמעותית הרבה יותר קטנה, מאנדריה דוריה,
וגם היא עושה את הקו הזה המון פעמים, מכירה אותו, הנה רואים את האורך של ה-160 מטר, היא יכולה לקחת כמה מאות בודדות של אנשים. עכשיו שתי האוניות האלה מפליגות ואמורות לפגוש אחת השנייה באזור ננטקט, אנחנו רואים את נתיב השייט שהאונייה מפליגה בו במפות היום לסרוטת נתיב השייט הזה, הנה זה נתיב השייט, אבל זה סרוטת אחר כך, בזמנו לא הנתיב השייט, עם ההפרדה הזאת בין נתיבים, והמטרה הייתה רק להיזהר מהריפים האלה, והאוניות בעצם הפליגו דרומית לריפים, כלומר זה הידוע שמפליגים דרומית לריפים, שתי האוניות הגיעו לאזור של, של הריפים ביחד, היה שם מצב של ערפל, אנדריה דוריה נכנסה לערפל קודם, עכשיו אנחנו רואים את זה קורה, והסטוקהולם באותו זמן עוד לא ידע שיש ערפל באזור, שתי האוניות, עוד מעט נראה, מבחינות אחת בשנייה במקם, בלבד בשלב הזה, אבל הן כן מבחינות אחת בשנייה, וזה חשוב, כלומר ברור לשתיהן שיש אונייה אחרת בדרך, ושיש מצב של התנגשות, אחר כך אנחנו נבין בדיוק איך רואים את זה, זה לצורך העניין הדמיה של המקם של אנדריה דוריה, וזאת הדמיה של הסטוקהולם, אתם לא רואים ממש טוב את המקם, אבל זה לא משנה, סתם רואים פה את המקם מסתובב, אבל כן רואים שהם מבחינים אחד, אחד בשנייה, ובעצם פה, אומנם זה פעולה שנמשכת הרבה זמן, אבל פה הם מבחינות אחד בשנייה, מנסות לפנות הדרך, שימו לב לפינוי דרך, וכל אחד כבר יכול לנסות לנתח מה קרה פה לא בסדר, וזה לא יאמן שבסוף שתי האוניות הענקיות האלה שמודעות אחת לשנייה, ברור להם חוקי השייט, שני קפטנים ותיקים, והן מתנגשות אחת בשנייה. אני יכול לספר, עכשיו אני רגע אעצור כי סיימנו עם זה, אני יכול לספר שאחרי ההתנגשות, החרטום של הסטוקהולם נקרא לחלוטין, ראינו את זה בתמונה קודם, אני אחזור רגע לשיתוף המסך, רק רגע, אוקיי, רק שנייה, אוקיי, זאת האנדריה דורי הטובעת, מה שאתם רואים עכשיו על המסך, שהיא הייתה האונייה הגדולה יותר, הסטוקהולם עצמה לא טבעה, רק נפגעה בחרטום, בניגוד לטיטניק שטבעה ולא היה מי שיעזור לה, אז היו פה הרבה אוניות שיכלו לבוא לעזור, באמת הצטרפו למאמצים הרבה אוניות, זה נמשך שעות רבות, האנדריה דוריה נטטה על הצד, ולצד אחד בלבד, ובגלל זה חצי מסירות ההצלה שלה לא היו זמינות לעבודה, אבל היו סירות הצלה בצד השני שכן היו זמינות, והורידו את האנשים לסירות הצלה, וגם לסירות הצלה אחרות שהיו באזור מהאוניות האחרות, זה נמשך עד הבוקר, הייתה אונייה אחת ענקית, צרפתיה שהתקרבה, ובמהלך הלילה היא הייתה כל כך גדולה, שהדליקה את כל האורות שלה בסיפון, כדי להאיר טיפה את המאמצים של החילוצים, והקפטן של האנדריה דוריה, עזב אחרון את האונייה, בהתחלה אומרים שהוא אפילו לא רצה לעזוב, הוא רצה לטבוע ביחד עם האונייה, אבל הצילו אותו, ובאנדריה דוריה נהרגו 76 אנשים, וגם בסטוקהולם לדעתי נהרגו משהו כמו 15 אנשים. אז ככה, אפילו לא היה תחקיר רשמי, כי אז לא היה נהוג שחובה לעשות תחקיר רשמי שמפורסם מכולם, אבל כן היה מסע ומתן בין חברות הספנות, והוסכם גם על פיצוי. מה שכן אנחנו יודעים, שלמרות הערפל, וזה צריך לזכור בהמשך, למרות הערפל, הקפטן של הדוריה והסטוקהולם לא הורידו מהירות מספיק, שזה כלל אחד שנדבר עליו בהמשך, הסטוקהולם הפליגה מחוץ לנתיב שלה, כדי לקצר את הדרך, כשהם הבחינו אחת בשנייה, אז אם קלאסי מה שאנחנו חושבים זה לחלוף אדום לאדום, אדום לאדום זה אומר שכל אחד פונה ימינה, אז הדוריה פנתה שמאלה, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל ראינו קודם שהדוריה פנתה שמאלה לחלוף ירוק לירוק, ואומרים שבגלל שריחת מהאוניות, לא ברור בדיוק באיזה אחת, לא הבינו תמונת המקם כמו שצריך. עכשיו זה רק מקרה אחד מבין מאות מקרים של תאונות ימיות,
אבל שוב, לא הייתה בעיה של זיהוי, ראו אחד את השני, ידעו שיש נתיב התנגשות, ועדיין נקטו בפעולה לא נכונה, דבר שגרם לאחד מהאסונות הידועים יותר בעולם הספנות, בעת האחרונה. ועכשיו בואו נתחיל לעבור בעצם על ההיסטוריה. אז ככה, בים מן הסתם מפליגים כבר אלפי שנים, זה אמצעי תחבורה עתיק מאוד, והאזכור הראשון לחוקים בים שמצאו, היה מחוקים שנקראו חוקי רודוס, או לא אוף רודיאנס, רודוס פשוט כי זה היה באזור הים האיגאי, ואפילו יש משפט, ציטוט יפה שאתם רואים פה על, על הצג של, של הקיסר הרומי, שאומר שהוא אמר, אני אמנם קיסר של כל העולם, אבל עדיין כשיש מחלוקת בים, אז החוקים של הים זה מה שיקבע, ולא אני. באותה תקופה החוקים ש, שיודעים שחוקקו נגעו בעיקר לחובה של הזדהות, אם אני הוגן, אם אני שעת או לא שעת, פחות להגדרות כמו שאנחנו מכירים היום. אנחנו רואים פה איזושהי דוגמה לאחד החוקים, שאונייה שעוגנת, ואונייה שמפליגה, אם הן פוגשות אחת השנייה, אז האונייה שמפליגה חובת הפינוי עליה, אבל בלילה, הספינה שעוגנת חייבת לסמן את עצמה כעוגנת, כי אם לא, היא יכולה להאשים רק את עצמה. עכשיו, במשך מאות שנים החוקים האלה, היוו בעצם את הבסיס, וכל פעם הוסיפו עליהם עוד קצת, הביזנטים הוסיפו, אומרים שעותק אחד של החוקים האלה נמצא בספרייה של הוותיקן, אבל בעצם מאות שנים אחר כך, ככה נהוגו, אומרים שפשוט כמות כלי השייט שכנראה לא הייתה מאוד גדולה, המהירות שלהם, הצפיפות של התעבורה, גרמו להם לכך שזה הספיק, ולא ראו צורך בלחוקק חוקים חדשים, עד שבמאה ה-17, הבריטים החליטו שהם בתור המעצמה הימית לוקחים את זה על עצמם והבינו שצריכים לחוקק חוקים, כאשר בהתחלה, אולי זה קצת נשמע מגוחך היום, פינוי הדרך נקבע על פי הדרגה, נקבע על פי הדרגה. זאת אומרת שככל שהקצין בדרגה גבוהה יותר בספינה אחת, הוא יקבל את זכות הדרך אם בא מלא ספינה עם קצין בדרגה נמוכה יותר. ממש היה הציטוט הזה, no captain shall take the wind of an admiral. כמובן שזה לא יחזיק המון זמן, כי איך אני יודע מי באיזה דרגה, אני אתחיל להסתכל על דגלים וכל מיני דברים כאלה, ובמהרה התחילו לחוקק את החוקים הראשונים, שמדברים על מפנה ימני, מפנה שמאלי, חוקים שעד היום בעצם מהווים את הבסיס לחוקים שעוד, כמו שאנחנו מכירים אותם עכשיו. ויש כמה ציוני דרך, הייתה אבולוציה, אבולוציה לחוקים האלה ולתקנות האלה, כמה אבני דרך משמעותיים. אנחנו רואים שבמאה ה-19 התחילו להיות חוקים רשמיים שממש נכנסו לספר, שנאכפו גם על ידי הרשויות, התחילו להגדיר איזה אורות כל אחד צריך להציג. אנחנו בעצם רואים עד היום איזשהו זכר של זה. אם פעם הגעתם למנוע של, סליחה, ללוח בקרה של חשמל של יאכטה, וראיתם שעל הפאנל רשום סטימינג לייטס, באורות מנוע, למה סטימינג לייטס? מאורות הקיטור, זאת אומרת מנועי הקיטור, אונייה שיש לה מנוע קיטור צריכה להדליק אור, ועד היום בלוח הבקרה רשום סטימינג לייט, ביאכטות השונות. מאוחר יותר הגדירו מה זו מהירות בטוחה, הגדירו אורות ניווט אדום וירוק וצופר ערפל, בתחילת המאה ה-20 גם הגדירו שכיוון הפנייה הוא לפי ההגה ולא לפי הטילר, ובהמשך גם הכניסו את המקם לתקנות, ובעצם יש פה בעצם המון המון אבני דרך שהכנסתי רק את המרכזיות שבהם לשקף הזה, אבל כל העולם מיושר לפי זה, גם אם לא באופן פורמלי. זאת אומרת, עולם הספנות, בטח המערבי, מכיר בתקנות האלה, נוהג על פיהם, למרות שעדיין אין גוף אחד שמאגד אותם לספר חוקים ומדינות חתומות עליו, וזה בעצם השלב הבא, כאשר כולם, לכולם היה ברור שזה נדרש. ורק עם הקמת האום ב-1948, זה סלל את הדרך לארגון שנקרא IMO, International Maritime Organization, שזה הגוף שהוקם, שעד היום הוא בעצם פועל כדי לאגד את החוקים, את התקנות, הוא מתכנס אחת לכמה זמן,
כדי בעצם לנסח דברים חדשים, לבחון חידושים בהתאם גם לטכנולוגיות. הוא הוקם ב-1948, הכריזו עליו, אבל רק ב-58 הוא התכנס פעם ראשונה רשמית, ונכנס לפעולה, כאשר ישראל, סליחה, ככה נראה בהתחלה, נראה דוגמה לספר חוקים, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. היום מכל טקסטבוק של כל בית ספר, גם שלנו, אנחנו מכירים כבר את הדיאגרמות האלה. ב-1977, מנחם בגין היה שר תחבורה, והוא הראשון בעצם שהכניס חתם על התקנות האלה מטעם מדינת ישראל, וישראל הצטרפה. אם אתם עושים חיפוש בגוגל, בעברית, התקנות למניעת התנגשות בים, אז ישר עולה לכם התקנות משנת 1977. אז באותה תקופה ישראל הצטרפה. אוקיי, ועכשיו אנחנו נתחיל לעבור על התקנות. אז ככה, הקובץ התקנות הזה הוא בעצם ממש קובץ משפטי לכל דבר. הוא מנוסח ככה, הוא כתוב ככה, והוא מחולק לסעיפים, כאשר בהתחלה אנחנו מדברים בעצם על מי זה חל. זה היה בעצם הסעיף הראשון בתקנות. דרך אגב, כל אחד יכול לעשות גוגל ומיד לראות את התקנות האלה בנוסח הזה. אז בהתחלה רשום שהתקנות חלות על כל כלי שיט שבים הפתוח, במים הקשורים בו, מה שבעצם גורם לכך שכולנו כפופים אליהם. זאת אומרת, אין כזה דבר להגיד, אני לא מכיר, לא שמעתי, כל מי שמפליג בים, משיט סירה, חייב לנהוג לפי תקנות אלה. מצד שני, יש פה גם הזכור לכך שמדינות שונות רשאיות בתוך המים הטריטוריאליים שלהם לנסח עוד דברים שרלוונטיים ספציפית אליהם. הסעיף השני קובע שבעצם התקנות האלה, אין בתקנות האלה לפתור כל קפטן הצוות מאחריות לתוצאות של רשלנות שקשורות במילוי של התקנות האלה. אוקיי, שוב, אנחנו רואים ניסוח מאוד משפטי שבא בעצם להגיד שכולם, גם הקברניט, גם הבעלים של האונייה, גם הצוות, כולם יש להם אחריות לנקוט לפי התקנות האלה, ואנחנו נעבור על כמה איזושהי תאונה אחר כך, שנראה איך זה בא לידי ביטוי. החלק השלישי, שאותו אנחנו דווקא מכירים טוב מהחוברות שלנו, מגדיר את הכלי השיט. זאת אומרת, כמו שבכל הסכם משפטי יש איזשהו סעיף של הגדרות, שמגדיר לקראת החוקים את בעלי התפקידים השונים, אז גם פה, תקנה 3 מגדירה מה זה ממוכן, מה זה מפרסית, מה זה מוגבל, מה זה דייג, מה זה רחפת, וזה דווקא אנחנו כן מכירים מהספרים שלנו, אנחנו עוסקים בזה המון, וזה חלק א', תקנה 3. אל תדאגו, זה לא הולך להיות ככה כל הזמן, עוד מעט יהיה לנו קצת מקרים מעניינים. אוקיי, בחלק הבא רשום שהתקנות האלה חלות בכל מצב של רעות. מה זה אומר? שגם ברעות טובה, גם ברעות לא טובה, וזה מצב שאנחנו פחות מכירים בישראל, אבל יש מקומות שמפליגים מערפל מאוד כבד, התקנות האלה חלות תמיד. אין שום מצב שפותר אותי מלנהוג לפי התקנות בהקשר לרעות. הדבר הבא, ופה אנחנו מתחילים להיכנס לדברים יותר מעניינים, זה תצפית. אולי זה נשמע טריוויאלי, אבל המון תאונות, גם בעולם הספנות של האוניות הגדולות, ובטח ביאכטות, קורות בגלל שאנחנו לא מסתכלים קדימה. בטח בעולם של הגה אוטומטי, בטח בעולם של קטמרנים, שבו אנחנו יכולים לשים הגה אוטומטי ולרדת לשבת למטה, לא להסתכל קדימה. אני באופן אישי מכיר כמה תאונות, לאו דווקא בין אוניות, אולי בין אונייה גם שעלתה על חוף, כמו שאנחנו רואים פה, מיד ניגע בתמונה הזאת שיש למטה, שפשוט בגלל שלא מסתכלים קדימה. ופה אני פונה אליכם, הסקיפרים, שימו לב, תמיד, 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 חובה לשים מישהו להסתכל קדימה. וזה לא מספיק לשים מישהו להסתכל קדימה, גם צריך לשים מישהו להסתכל קדימה ולהסביר לו מה תפקידו, ומה הוא אמור לעשות, ועל מה להסתכל ולמה להתריע לנו. התפקיד הזה שנראה אולי הכי טיפשי או פשוט, להיות צופה בכלי שיט, הוא תפקיד קריטי, ועד היום בכל אונייה, בין אם היא צבאית או אזרחית, יש מישהו בגשר
שהתפקיד שלו זה להיות צופה. זה כל תפקידו. להיות צופה, להסתכל קדימה, אחורה לצדדים, כדי להתריע מפני התנגשות. כי עם כל הכבוד למכשירים, למקם, ל-AIS, הצופים זה הדבר הכי חשוב, הוא הכי אמין. מה שאנחנו רואים בתמונה של הסטיל שלה על החוף, אני מניח שחלקכם שמעתם על הסיפור הזה, זה תחי געש, סטיל ישראלי גאה שעלה ב-1981 על החוף הסעודי במהירות של 20 קשר. זה לא בדיוק תמונה שקשורה לחוקי דרך, אבל בכל זאת הרשיתי לעצמי לשים את התמונה שלה פה. הסיבות לתמונה הזאת, סעיפים על סעיפים, אבל בשורה התחתונה זאת אונייה של חיל הים, שבגלל תקלת חשמל, המצפן החשמלי שלה, הג'יירו, נתקע, ופשוט הפליגו ישר על החוף. היה להם גם מקם, והיו להם גם תצפיות, והיה להם מצפן, אבל אף אחד לא חשב להסתכל בהם או להטיל ספק במצפן החשמלי, והאונייה כמו שהיא פשוט עלתה על החוף הסעודי, דבר שעלה לישראל גם הרבה כסף לתקן את האונייה, לחלץ אותה משם, גם תקרית דיפלומטית לא קטנה, וגם סכנה, סכנה אמיתית לחיי אדם שהיו שם בעת מלחמה או תקופה של, של, שלא היה שלום בדיוק, על חוף של ערב הסעודית. מי שלא מכיר את המקרה יכול לעשות עליו גוגל, מקרה מרתק, אבל שוב, זה מוביל אותי לחשיבות של התצפית. אוקיי, אנחנו נראה עכשיו איזשהו וידאו, רק רגע, עכשיו אנחנו נעביר את זה בחזרה למסך הגדול. רק רגע. לאונייה הזאת, האונייה שממנה זה מצולם, היא גם נקראת אנדריה. היום גיליתי את זה, זו אונייה שכמו אנדריה דוריה שהייתה קודם, היא גם נקראת אנדריה. והיא במסלול התנגשות עם סירת דייג. אני רק רוצה להשמיע לכם, מקווה שזה לא יחריש אוזניים, את הווליום של הדבר הזה, כי זה דווקא חשוב לשמוע. אוקיי. אתם שומעים את הצפירות של המפרסית שצופרת לדייג. אתם יכולים לנחש מה קורה עוד מעט, אני רגע אשתיק את הכל. המפרסית הזאת שאתם ממנה זה מצולם, זה יחתה עם שלושה תרנים לימודית, שהייתה בשייט לימודי, וקיבלו שיעור לחיים. הספינה דייג נתקעה במפרסית, כמו שאתם תראו מיד. במזל אף אחד לא נפגע, וגם, דרך אגב, האשן שאתם רואים מהדייג עכשיו, זה ניסיון שלו לעשות רוורס ברגע האחרון. עכשיו, התחקיר שבוצע שם, גילו שהצוות של כל הצוות של ספינת הדייג, למעט איזה צופה אחד, היו למטה, הם בעצם סיימו את הדייג, הם סיימו לדוג, היו בדרך חזרה הנמל, נמל בגרמניה, ופשוט לא הסתכלו מספיק טוב קדימה. לא הפעילו את כל האמצעים כדי לזהות ההתנגשות. לא ברור למה זה שכן היה בגשר לא אמר כלום, אבל חד משמעית מדובר פה בסירה שהפליגה בים והייתה אמורה לפנות דרך. מי שחושב שזה דייג מפרסית, אז לא. הסירה הזאת גילו שהיא כבר לא עסקה בדייג, היא הייתה ממונעת, היא הייתה צריכה לפנות הדרך. עם זאת, ופה חשוב אולי להגיד ולהגדים את המאוחר, שעם כל הכבוד לזה, יש גם אחריות על סירת המפרס, ואנחנו ניגע בזה אחר כך. אוקיי, נחזור רגע לשתף את המסך. אוקיי, אז ככה, צים אסיה, לא יודע מי מכם שמע, ב-2005, ליד איזשהו אי יפני, התנגשה צים אסיה בספינת דייג יפנית,
שעגנה, סליחה, שהפליגה באזור, נהרגו שם מלאכים יפנים, וצימאסי המשיך בדרכה, ומאוחר יותר אני מיד אגיד למה, וזה תחקיר שאתם רואים מ-ynet, הצוות הוא אשם ונחקר בחשד לגרימת מוות ברשלנות. עכשיו תבינו שמצב כזה חוקרים ומאשימים גם את הצוות, גם את רב החובל, ואפילו את הבעלים של האונייה. בדיעבד אני יכול להגיד לכם שהסתבר שהאשמה בתאונה לא הייתה על צים אסיה. כלומר, גילו שלפי חוקי השייט, הם לא היו אשמים בתאונה, כן האשימו אותם בזה שהם לא הגישו עזרה לאונייה במצוקה. על זה האשימו אותם. כמו שאנחנו יודעים, כלי שייט במצוקה חייבים לבוא לעזור לו, והייתה פה סכנת חיים, והייתה פה תביעה של הסירה השנייה. עכשיו יש פה ניגוד גרסאות. הגרסה של היפנים אומרת שצים אסיה ברחו כי הם פחדו שיאשימו אותם בתאונה, ואילו צים אסיה אומרים שהם בכלל לא היו מודעים לפגיעה. עכשיו לא משנה אם הם צודקים או לא, אם הם לא היו מודעים לפגיעה, זה שוב אומר שהם בכלל לא הסתכלו קדימה, כי לא יכול להיות שהם מתנגש באונייה, וזו ספינה דייג אבל היא לא קטנה, מתנגש בה ובכלל לא יודע שזה קרה. אז גם ברחו משם לעזור, גם לא הסתכלו, בסוף זה נגמר עם איזושהי פשרה בין הצדדים. אוקיי, מהירות בטוחה. אז ככה, זה עוד משהו שלדעתי מאוד חשוב ובעייתי באותה מידה. כי בניגוד לכביש, שרשום לי מה המהירות הבטוחה, או אפילו בתוך שטח המרינה, שהמרינה אומרת לי להפליג לא יותר משלושה קשרים, בים כתוב שכל כלי שייט יתנהל במהירות שבטוחה כדי שיוכל לנקוט בפעולה כדי למנוע התנגשות. ובזה הוא צריך להביא בחשבון את היכולת תמרון שלו, את הראות, את צפיפות כלי השייט, המכשולים באזור. מה אני בא להגיד? נגיד אופנוע ים שזריז יכול להפליג במפרץ אילת מאוד מאוד מהר, מותר לו כי הוא יכול לתמרן בקלות. בעוד אונייה גדולה חייבת להפליג מאוד לאט, כי יכולת תמרון שלה משמעותית מוגבלת יותר. וכשאתם מפליגים בסירה, תזכרו, בבקשה תזכרו שהמהירות בטוחה זה אתם קובעים ולא אף אחד אחר, ולא חסרים מקרים, אני לא רוצה לדון בהם עכשיו, של פשוט שטויות, אנשים שעשו שטויות, אפילו בתוך חיל הים אני יכול להגיד לכם שיש תחקירי אירוע כאלה של חוסר אחריות, שמפקדי כלי שייט שניסו לעשות רושם על אחרים עם מהירות גבוהה, ופשוט זה הסתיים בהתנגשות, ואפילו במוות בסוף. אז המהירות הבטוחה זו תקנה מאוד חשובה, ולא מספיק מכירים אותה ואת ההגדרות שלה. אוקיי, איזושהי דוגמה שאני רוצה להביא לנושא הזה, מבט קלאסי על מפרץ חיפה בלילה. אוקיי, ככה נראית כניסה למפרץ חיפה בלילה. דרך אגב, בינואר אנחנו נצא להפלגה לחיפה, ונראה ככה בדיוק. עכשיו, כשאני נכנס למפרץ חיפה ככה בלילה, ואני חושב שאני יכול להפליג ביאכטה במהירות שאני רגיל, אז זו טעות מאוד גדולה. בואו נראה אם אתם יכולים לנחש כמה אוניות יש פה בתמונה, וספירות שאפשר לראות אותן, בלי מקם. אוקיי? אני לא חושב שמישהו יכול לזהות פה אולי יותר מסירה אחת, או להבחין בדיוק אם הוא כבר רואה ספינה, לאן היא מפליגה. אוקיי? אז פה יש ספינה, ופה יש ספינה, ופה יש ספינה. ומה שאני בא להגיד לכם בתור אחד שנכנס מאות פעמים למפרץ חיפה בלילה במהירות עם בחיל הים, שזה פחד אלוהים, ויש לי עין, יש לי מקם, וכל התמונה המאוד מורכבת הזאת קשה לפענוח, ומה גם שלא כל כלי שייט בסוף מאיר את עצמו, זאת אומרת שיכול להיות שאני נמצא בסוף את עצמי מול כלי שייט שהוא בכלל לא מואר, ויש מצופים באזור. אז זה למשל, זאת למשל הסיטואציה שהמהירות הבטוחה חייבת לרדת למי שלא בטוח לשלושה קשרים, ארבעה קשרים, וכולם בגשר, כל העיניים בגשר כדי להתריע מפני התנגשות. זה מוביל אותי למקרה מאוד עצוב שקרה בנמל חיפה ב-2003, גם לי הייתה נגיעה אישית בו, אני מיד אספר לכם, שאוניית נתב של נמל חיפה התנגשה בסירת דייג,
בשורה התחתונה נהרגו שלושה דייגים. למי שלא יודע, אוניית נתב, או ספינת נתב, זאת ספינה שאמורה לקחת את הנתב, הנתב זה בעצם עובד בנמל שהוא מאוד ותיק, הוא מפליג על גבי סירת הנתב, שלוקחת אותו לאונייה שמגיעה לנמל חיפה, הוא עולה על האונייה ממש, מורידים לו מדרגות, הוא עולה על גרם המדרגות לאונייה, ובעצם מנווט את האונייה שהגיעה ולא מכירה את הנמל, לתוך הנמל חיפה. הסירה שלו של הנתב, חוזרת בעצם בלעדיו בחזרה לנמל. עכשיו, זה סירות מאוד מהירות, לי יצא לראות את המפליגות הרבה, מאוד מאוד מהירות. עכשיו, הסירה הזאת, אחרי שהוריד את הנתב, הפליגה בחזרה לנמל, התנגשה בסירת דייג, שהפליגה בקרבת הנמל, שלושה דייגים נהרגו, אני במקרה באותו יום הייתי במשמרת, במסגרת שירותי בחיל הים, מה שנקרא זה אבטחת נמל, והוציאו אותנו כדי למשות את הגופות מהמים, שניים מצאו ואחד מצאו רק מספר ימים לאחר מכן. מינו ועדת חקירה שהמסקנות שלה היו מאוד מאוד חד משמעיות, שנמל חיפה נוהג ברשלנות, כל נושא ההכשרה של אנשים, כוח האדם, שלא יודעים להפעיל את הסירות ואת ה-GPSים ולהפליג במהירות הנכונה. מתור אחד שהפליג שם, שוב, אני יכול לראות את זה קורה, וזו דוגמה מעולה, וזה עוד לדעתי באור יום, זה היה ממש בדמדומים. גרסת הנמל הייתה שהדייגים חסרי אחריות מפליגים קרוב לשובר הגלים במקום תעבורה צפוף, ואסור להם לדוג שם, אבל הוועדה דחתה את הטענה הזאת, ואמרה שכל האחריות היא על הצוות של הנתב. אז זה מקרה מאוד עצוב, ושוב, זה אנשים שעובדים, זה המקצוע שלהם, עובדים בנמל חיפה, ותראו למה הם גרמו, לדעתי בגלל מהירות ותצפית, לא לפי התקנות. אוקיי, לגבי סכנת התנגשות, אז איך קובעים יש סכנת התנגשות? אני שם לב בהרבה בהפלגות שאני מוציא, שכשרואים סירה מולנו, מניחים שיש התנגשות. או אם רואים מימיננו, אז מניחים שהיא באה מפליגה שמאלה. אז מאוד מאוד חשוב, וזה אחד הדברים הכי חשובים, זה להבין לאן הסירה שאני רואה מפליגה. זה לא פשוט, דורש המון ניסיון, גם ביום, גם בלילה, אבל השיטה הכי טובה והכי בסיסית, שקוראים עליה בכל הספרים, ונבחנים עליה במבחן, ופשוט לא עושים אותה בפועל, זה להסתכל על הזווית ביחס לחרטום של כלי השייט. כלומר, אם אנחנו רואים עכשיו מישהו בירוק 70, ואחר כך רואים אותו בירוק 70 שוב, ועוד פעם בירוק 70, זה אומר שבסוף תהיה סכנת התנגשות. ואם הכיוון אליו משתנה, זה בסדר, לא תהיה סכנת התנגשות. עכשיו, היום יש מכשירים מאוד מתוחכמים שעושים את זה. המקם יודע לעשות את זה אוטומטי, ו-AIS למי שלא יודע, גם יודע לחשב לנו. מכשירים שמחשבים לנו את טווח המעבר הקרוב בין הסירות. אבל בואו, בכלים שלנו, ביחטות, זה לא מקם ולא AIS. זה common sense בעיניים וניסיון, ומאוד מאוד חשוב לזכור את החוקים האלה, כי בסוף גם תרונות שאני מכיר ממקור ראשון של סירות שראו אחת השנייה, הבינו מכל אחד, ופשוט לא הבינו שיש סכנה. זאת אומרת, המשיכו והמשיכו והמשיכו עד שזה היה קרוב מדי וקרתה התנגשות. פה אנחנו רואים איזושהי תצוגת מקם, של נקודה שקופצת, ככה נראה בעצם מקם של אונייה. זאת אומרת, מה זה מקם? מקם מציג לנו נקודות שהן בעצם מייצגות את מה שיש סביבנו, ולפעמים אם הנקודה במקם זזה ימינה או שמאלה, למי שלא מנוסה, הוא חושב שהספינה מולו מפליגה ימינה או שמאלה כמו הנקודה. צריך לזכור שזו תנועה יחסית, זו תנועה יחסית אליי, ומי שלא מנוסה, לא מנוסה בדבר הזה, בלהבין, לפענח תמונת מקם, אז שוגה בזה בגדול. דורש המון ניסיון להבין שאם הנקודה זזה ככה או זזה ככה, מה זה אומר. ואם חושבים שהנקודה זזה ישר, ימין או שמאלה, שככה זה במציאות, זה בכלל נכון. זה תלוי בזווית שלה, בחרטום שלה, במהירות שלה, באלף ואחד גורמים. אז מבט בתמונת מקם הוא מאוד מטעה, ולפעמים יש לנו נטייה בלילה, דווקא בגלל שאנחנו לא רואים טוב, לחפור כאילו, לתקוע את הראש בתוך המקם,
בתוך המפות, ולא לא להרים את הראש. בסוף חייבים להרים את הראש, כדי להבין מה עומד מולנו. בואו נדבר רגע על פעולה למניעת התנגשות. אם כבר הבנו שאנחנו לפני התנגשות, אז גם אז מאוד חשוב להבין מה עושים. אנחנו ניגע בסוף באחריות של שני כלי השיט, אחריות ההדדית, אבל קודם כל, אם אני זה שאמור לזוז, אחריות הפינוי עליי, תחשבו על זה בכלי השיט השני. איך הוא מרגיש? הוא רוצה לדעת שאנחנו מבינים שהאחריות היא עלינו. כלומר, לא מספיק לשנות אחרתו משהו כמו 2-3 מעלות ימינה. גם אם מבחינת הגיאומטריה זה יספיק, אני רוצה להראות לו, אני רוצה להפנות את החרטום לגמרי ימינה או לגמרי שמאלה, כדי שיהיה לו ברור שנקעתי באיזושהי פעולה. גם אם זה נראה לי קצת מוגזם, זה לא בשבילי, זה בשבילו. אז כל מה שאתם צריכים לעשות, זה לעשות את זה מספיק ברור, כדי שהוא ירגיש בטוח. והדבר הנגיד שלא עושים, אם עכשיו יש מצב של חצייה, לא מגבירים את המהירות כדי לחסות לפני החרטום שלו. עושים פעולה, ימינה או שמאלה, כדי שיהיה לו ברור שאני עובר אותו לרוב מאחורי הרקטיים. אם אנחנו חרטום מול חרטום, אז כל אחד פונה ימינה. בצורה מספיק גדולה, כדי ש... מספיק משמעותית, כדי שהצד השני יבין את זה. אוקיי, תעלות צרות. אז דווקא לנו זה רלוונטי. צלות צרות, צרות, אזורים צפופים, מי שהפליג פעם בין אתונה לאגינה ופורוס, ובתוך פורוס יודע שמדובר באזורים מאוד צפופים לשייט, עם כל הכבוד לחוקים ולתקנות, האוניות הגדולות והרחפות ששתות שם, לא בהכרח ינהגו לפי החוקים כלשונה, ואנחנו נדרש לעשות את, לפנות הדרך עם היכטה שלנו. וגם בתקנות, יש התייחסות לזה. התייחסות לכך שבשטח צר, אונייה גדולה לא יכולה לקיים את התקנות, ואז כלי השייט הקטנים יותר צריכים לפנות את הדרך. אז תזכרו את זה כשאתם מפליגים באזורים צרים, ואנחנו נראה עכשיו, טוב, זו דוגמה למפה, באזור צפוף, זאת לצורך העניין הכניסה לסאות'המפטון. סאות'המפטון, מי שלא יודע, זה בדרום אנגליה. האיש שאנחנו רואים בדרום זה אייל אוף ווייט, וזה אחד האזורים היותר צפופים לשייט בעולם, גם מבחינת אוניות וגם מבחינת יכטות. ועכשיו נראה סרטון של תאונה שקרתה שם, ששוב, ההבדל בין חכם לצודק, אני יודע, אבל דמיינו את המפה הזאת, מלאה באוניות ומלאה במצופים, ויש איזה רגטה, לא יודע אם אתם מכירים את הסרט הזה, אבל הוא ממש קלאסי של... של חוקי שייט, מיד, עכשיו אנחנו נשים אותו בטלוויזיה. אוקיי, אז שנייה לפני שאני מתחיל, אנחנו רואים פה איזה טנקר כזה גדול, שמפליג, מיד נראה אותו מפליג, ותוך כדי יש רגעת, הרגעת יש תחרות שייט באזור הזה. אני בכוונה שם את הווליום, תשמעו את הצופר, תראו איזה גודל של אונייה. ברקע שומעים את האנשים מדברים ליד המצלמה. שימו לב, לאונייה עם הספיניקר, ליאכטה עם הספיניקר, עכשיו אני עושה את הפנים שלכם למצלמה. איי איי איי. טוב, מזל שאף אחד לא נפגע בתאונה הזאת. אבל אתם רואים, כאילו תחרות שהיא עם כל הכבוד לתחרות השייט שאתם שותים בה, שימו לב לטנקר שמגיע וצריך לפנות אותו את הדרך. אני לא חושב שהצוות של היכטה לא ראה את הטנקר, והם לא ראו אותו בגלל שהם מפרסים מצד שמאל, שזה גם אפשר להניח שאולי הם מפרסים מצד שמאל הסתירו להם, אז שימו שם צופה שיסתכל על צד שמאל. והצוות של האונייה כן ספר וניסה להתריע, אבל זה לא עזר, וראיתם מה קרה בעקבות כך, בעקבות התאונה, ובוא נגיד שמי שכאב לו יותר זה היכטה, וכנראה שהאונייה אין לה שום נזק. אוקיי.
אז ככה, מה שכתוב פה באנגלית, ואני פשוט אתרגם את זה לעברית, שאם אנחנו חושבים שבמצב של התנגשות, מצב של סכנת התנגשות בין שני כלי שיט, יש אחד שצריך לפנות הדרך, ולשני יש את בעצם את הזכות, זכות הדרך, זה לא נכון. לאף אחד אין זכות דרך. לשניהם יש חובה. על אחד החובה שלו לזוז, והשני החובה שלו להמשיך ישר באותו כיוון ואותה מהירות. ההבנה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. אין עניין פה של זכות וחובה. לשני כלי השיט יש חובה. אחד, לפנות ימין או שמאלה או להוריד מהירות, והשני, להמשיך ישר באותו כיוון ואותה מהירות, כדי לא להפריע לשני לפנות הדרך לפי החוקים. אוקיי, עכשיו ראינו למשל בתאונה של הדוריה והסטוקהולם, שאולי אחד, היה מצב של חצייה, אחד צריך לזוז, אחד חייב להמשיך ישר, ובסוף כל אחד עושה מה שבא לו. ויש לא מעט מקרים כאלה של תאונות, של כלי שיט, שניסו אולי לנקוט בפעולה שהיא פשוט לא נכונה. וגם הכלי שיט שאמור לקבל את זכות, זאת אומרת, אמורים לפנות אותו דרך, יש לו גם חובה, החובה שלו זה לשמור על הקורס והמהירות, וחס וחלילה אסור להגיד, אני אפנה. אבל, אחרי שאמרתי את זה, יש עוד משהו מאוד חשוב, שהאחריות למניעת התנגשות היא על שני כלי השיט, וכל כלי שיט אמור לעשות את מקסימום האמצעים כדי למנוע התנגשות. כלומר, אם אני עכשיו אמשיך ישר, כמו אהבל, ויחכה שיפנו לי, ולא אנסה לעלות מולו בקשר, ולא אצפור, ולא אעשה בסוף תמרון חירום, אני אשם באותה מידה. באמת באותה מידה. ואני חושב שאחרי התאונה בערך של אנדריה דוריה ב-56, או משהו באזור הזה, הוחלט שיש ערוץ 13 בקשר שנקרא Bridge to Bridge, שבעצם אוניות יכולות ליצור את הקשר, ביניהן קשר, Bridge to Bridge זה אומר, מי שמנווה את הספינה אחת, מול מי שמנווה את הספינה השנייה, כדי למנוע מקרים כאלה. ואני חייב לנקוט בכל פעולה שהיא, כדי למנוע את ההתנגשות. ובסוף, אם זה יגיע למצב של בית משפט, אני צריך להוכיח שעשיתי את זה, ולא מספיק להגיד שהזכות הייתה שלי. כי זה לא תופס. מהתקנה הזאת והלאה בספר החוקים, מה שאנחנו בעצם מדברים עליו, ואנחנו לא ניגע בו פה כי זאת לא המטרה, זה כל הדברים שאנחנו מכירים. סימני יום, סימני לילה, מי מפנה למי ומתי, כל מיני סייגים של תעלות צרות וכניסות לנמלים, ויש פה המון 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 תקנות. את הרוב אנחנו כן מכירים מהספרים שלנו, באמת במשית 30 אנחנו, לא יודע אם זה טוב או רע, אבל חופרים לעומק לעומת המקבילים שלנו בעולם, כל האורות של שלולת מוקשים והגוררים והנגררים, אז זה מה שמנוסח מאותו רגע והלאה בתקנות, אבל מה שהיה חשוב לי בהרצאה הזאת לספר עליו דווקא על מה שקודם לזה, על כל התקנות של המהירות והתצפית והאחריות והתחולה, שלדעתי לא מכירים את זה, לא מלמדים את זה, ובטח לא בוחנים על זה, וזה חבל, כי זה בסוף מה שגורם לתאונות בים. וזה מוביל אותי לשקף האחרון, שבסופו של דבר, גם מדברים שמעתי באופן אישי, בסוף אם יש לי אזור צפוף לשייט, כמו שאנחנו רואים בתמונה הקטנה, התחתונה, או ים פתוח ושלב, לרוב התאונות שלנו ביחדות יקרו בים הרגוע והשלב. כי אז אנחנו שמים הגה אוטומטי, מורידים מרנות, שמים בתצפית אולי איזה מישהו אחד שלא מסבירי לו מה האחריות שלו, אז מתנגשים. באמת הים ענק ומתנגשים, בין אם באונייה, בסירה, או בין אם באדמה. ודווקא כשאנחנו במזג אוויר סוער, באזור צפוף לשייט, בדרך כלל אנחנו יותר ערניים, מגבירים מרנות, ושם קורות פחות תאונות. אז המסר שלי, אם אני צריך לסכם את ההרצאה הזאת עכשיו, זה פשוט, תכירו את החוקים, תכירו את האחריות שלכם, ותגבירו ערנות, כי בסוף הערנות מונעת את כל התאונות, ויש תאונות. אני חייב להגיד שלשמחתנו, התאונות בעולם היאכטות, בטח היאכטות לפלז'ר שאנחנו עוסקים בהן, לא גורמות לתאונות חמורות, לאובדן חיי אדם ולפציעות חמורות,
וגם אם יש תאונה, לרוב זה בסוף נזק ליאכטות. בגלל זה אני חושב, בדעה האישית שלי, שכל נושא הרישיונות בישראל קצת יצא מפרופורציה. אני חושב שמוצאים את החופש מהאנשים, או את היכולת להיות סקיפרים של יאכטות, עם מבחנים קשים מדי, אבל לא ניגע בזה עכשיו. אני כן, חשוב להדגיש שתצאו, תפליגו, תהנו, אבל תהיו ערניים. זהו, אם יש שאלות או משהו, זה הזמן. אפשר בצ'אט, אפשר גם להוריד את המיקרופון ולדבר לכולם. לא, רק שאלה אחת. כן. סליחה. האמירה הזאת, נא לדאוג לשמור כיוון, כל אחד שישמור כיוון, אני מניח שהכוונה היא לאחר שראית שזה כיוון לא משתנה, טווח מצטמצם, אתה כן רוצה לעשות מעשה, לפנות נגיד אדום אל אדום, ואז לשמור כיוון, כי אם תשמור כיוון בלי יודע, לפנות דרך, אז סיכוי גדול להתנגשות, שאני מפספס. אולי פספסתי, הכוונה לשמור כיוון הייתה של כלי השייט שמפנינו את הדרך. מי שמפנה את הדרך, מן הסתם כן, חייב לפנות את הדרך. לשנות כיוון ולשנות מהירות, או שתיהם. כן, תודה. עוד שאלות? שאלו אותי לגבי, אם יש תאונה בים, איפה בית משפט? כלומר, מי מטפל בדבר הזה? אני מניח שזו שאלה ש... אולי לא חשבתם, אולי יוכל להסיק אותנו. אז קודם כל, אם יש תאונה שלי עם כלי שיט אחר, אני יכול לגשת לבית משפט בכל מקום שאני רוצה, בעצם אני יכול לתבוע אותו. זאת אומרת, זה לאו דווקא במדינה שקרה בה, כי יש, צריך להבין שיש את המדינה שהאירוע קרה בה, יש את המדינה שבה האונייה שלי רשומה, יש את האונייה שבה השני רשום, זה מאוד סבוך, זה עולם מאוד מאוד סבוך. בישראל יש בית דין ימי שיושב בחיפה, ואם יש עכשיו אירוע שקורה במים הטריטוריאליים של ישראל, אירוע חמור, כמו מה שקרה למשל בנמל חיפה, אז האירוע הזה מתנהל שם. לא מערבים אותו בכל דבר, יכול להיות שעכשיו תהיה לי פה תאונה קטנה במרינה תל אביב מול כלי שיט אחר, ובכלל להסתיים בבית משפט תביעות קטנות, רגיל לחלוטין, אבל אם דרוש, שוקחים את זה לבית משפט... דין ימי בחיפה, כאשר בדרך כלל בתאונות מערבים גם ימיות, מתערב גם משרד התחבורה, רשות לספנות ונמלים, אגף לכלי שיט קטנים. שדרך אגב, גם הוא יכול לשלול, וזה קרה בשנה האחרונה, יכול לשלול רישיון של סקיפר, שהוא הגיע למסקנה אחרי חקירה, שהוא לא פעל לפי הנחיות. עוד משהו שאני רואה ששואלים אותי, לגבי שתייה, אלכוהול ולהיות סקיפר בסירה. אז יש מדינות כמו בארצות הברית, שהחוקים האלה מאוד נוקשים. זאת אומרת, שיכול ממש לעצור אותי הקוסט גארד ולבדוק שאני פיקח. בארץ הדבר הזה פחות נפוץ, כלומר לא קורה בכלל, למען האמת. היו שנים... אחרי כמה תאונות בכנרת, לפי מה שאני יודע, בעיקר בכנרת, כלי שיט ממנעים, אופנועי ים, שרצו לחוקק תקנות ולהחמיר עם הדבר הזה. כרגע אני לא מכיר תקנות ובטח לא אכיפה בנושא, אבל אני חושב שזה בעיקר נובע, שוב, מזה שהקהל שלנו, של היאכטות, מבחן תוצאה, לא מסתבך עם זה, לא, זה לא גורם לתאונות חמורות, ולכן מתעסקים בזה פחות. עוד שאלות? תודה רבה, יונתן. תודה רבה. ניפגש בהרצאה הבאה, וזה הכל. אנחנו נקבל ימים טובים יותר, בשורות טובות. תודה.